כחלק מקורס מפקדים שבו הייתי, אנחנו נסענו לחברון לעשות מה שנקרא תעסוקה מבצעית, שם אתה בעצם מצטרף לגדוד שמבצע כבר תעסוקה מבצעית ומבצע משימות. והמשימה שנתנו לנו היא הייתה להשתלט על איזשהו בית, ומשם בעצם, ושם ליצור איזשהו מוצב זמני, ומשם להוציא פעולות. זאת אומרת, זה לא היה מה שנקרא אלמנת קש, יש בצבא איזשהו, מה שקוראים לו אלמנת קש, ששם אתה נמצא בתוך בית באופן סמוי, אלא המטרה הייתה להשתלט על בית ולהראות שהשתלטנו על בית. אז הגענו באמצע הלילה לאיזשהו בניין, נכנסנו אליו, בקומה העליונה, הוצאנו את המשפחה שהייתה גרה שם, היא הייתה גרה בעצם בשתי קומות, אז הורדנו אותה לקומה התחתונה, אנחנו עלינו לקומה העליונה, התמקמנו שם, בקומה העליונה היה גם גג, ובכל הלילה ממש הקמנו את המוצב, זאת אומרת, על הגג שמנו רשתות הסוואה, דגל ישראל הרמנו שם, משקפות, כל מיני כאלה דברים, שיבינו שאנחנו שם, מה שנקרא להפגין נוכחות, והמשפחה הפלסטינית מאותו רגע גרה למטה בקומה הראשונה, היה להם שם גם כזה אזור, חדר ששם היה להם איזות ומין כזה, אני לא זוכר, קש, והם נשארו שם ליד החדר הזה, והבניין היה נעול, המפתח היה אצלנו, וכל פעם שהם רצו לצאת או להיכנס, הם היו צריכים לקרוא לנו, אנחנו היינו מכניסים אותם או מוציאים אותם. ובעצם שהינו שם לפי דעתי כמעט שבוע, למרות שלא אמרנו למשפחה הפלסטינית שלום, באנו להחרים לכם את הבית לשבוע, ופשוט אמרנו שלום, אנחנו נכנסים לבית הזה, מעכשיו תסתפקו בחדרים למטה, בקומה למטה, אנחנו פה, פשוט באנו, אמרנו להם שלום, נכנסנו, תרדו למטה בבקשה, עכשיו אנחנו שולטים, אנחנו, אם אתם רוצים לצאת, דברו איתנו. עכשיו, אני זוכר ממש, זאת אומרת, זה היה בית לא כל כך מרוהט, והתמקמנו, שם היה איזה מטבחון, ואני זוכר את זה ממש טוב, שבגלל שהיינו כחלק מקורס מפקדים, שמלמדים אותך איך להיות מפקד טוב, ועם ערכים, ויש את מה שנקרא ערכי צה"ל, ותואר הנשק, וכל מיני ערכים גבוהים כאלה שצריך, בתור מפקד אתה צריך לשמור עליהם כמו על ה... אני לא יודע מה, כמו על הנשק שלך, אז מאוד שמרנו עליהם. וכל הזמן היה דיון על זה גם. אז זה אומר שממש שמרנו על כל דבר, לא הרסנו שום דבר בבית, ואם השתמשנו להם במטבח, שטפנו את הכלים, והשארנו את השירותים נקיים גם כן, ולמעלה בגג שלהם שמנו להם את הרשתות הסוואה והכל, ושינינו להם את כל הבית כמובן, כי פתאום הוא נראה כמו מוצב, אבל בסוף הורדנו הכל וניקינו וראינו, ובעצם שהינו שם שבוע, הוצאנו משם פעולות מדי פעם, אפילו מדי פעם אמרנו להם שלום, מה נשמע? זאת אומרת, כאילו אנחנו הדיירים החדשים, בלי שום מחשבה שבעצם החרמנו להם בית, בלי שום מחשבה ש... טוב, אולי זה שלהם, והאם יש בזה משהו מוסרי או לא, פשוט עשינו את זה כי היינו צריכים לעשות, וגם לא הייתה איזושהי מטרה, מה שנקרא ביטחונית לדבר. זה לא היה אזור מסוכן, וזה לא היה אזור שבו שהו חשודים, אלא קיבלנו משימה שאנחנו כדי להפגין נוכחות ולשבש את השגרה, ולכן זה מקום טוב לעשות את זה. ואני זוכר, בגלל שהיינו, כמו שאמרתי, בקורס פקדים, אז בלילה האחרון שהיינו, ממש עשינו ספונג'ה בכל הבית, ניקינו את כל האזור, קיפלנו את הגג, יפה מאוד, החזרנו את כל את כל הרייטים למקום, חיפשנו איפה היה בדלי סיגרות, וממש כאילו עשינו עבודה טובה, זאת אומרת, הראינו איך מפקד צריך להתנהל. עזבנו, החזרנו להם את המפתח, ועלינו חזרה על האוטובוס הממוגן, או שזה היה ספארי, אני לא זוכר, וחזרנו חזרה, ולי אפילו לא עלו מחשבות כאלה, רק בדיעבד עלו לי מחשבות כאלה של בעצם, רגע, לא היה שום עניין של האם צריך לפצות בן אדם כזה, שפשוט הוצאת אותו מהבית שלו בלי שום סיבה אמיתית, או בלי שום צורך לשבוע, או האם צריך לעשות איזשהו... לא יודע, לחשוב האם צריך לעשות את זה, או האם צריך להביא להם סכום כסף, או האם זה בכלל נכון שמוציאים בן אדם מהבית שלו, כל הדברים האלה לא בכלל עלו בראש. ורק בדיעבד חשבתי על זה שבעצם בסיטואציה של שליטה, בסיטואציה של כיבוש, בגלל שהאוכלוסייה האזרחית לא נתפסת לך כאנשים רגילים, לא נתפסת לך כאוכלוסייה אזרחית כמו
בבית שלך, כמו בתל אביב, אז מאוד קל לך לחזור, לחשוב עליהם כמשהו פחות. ומה שאתה עושה, אתה עושה פשוט דה-הומניזציה של האנשים. ואז קל לך פשוט להיכנס, להשתלט על בית של מישהו, וזה נראה לך בסדר גמור.